שלום וברכה, ערב טוב לכולם. אנחנו נמצאים בהלכות תרומות ומעשרות, סימן שלמ"א, סעיף מ"ח. המפריש תרומות ומעשרות וניחם עליהם, הרי זה נשאל לחכם ומתיר לו, כדרך שמתירין שאר נדרים ותחזור חולין כמו שהייתה. הדוגמה הנפוצה, הגמרא בנדרים דף נ"ט, כן, אומרת לנו ש... הדוגמה בעצם המעשית, בן אדם הפריש תרומות ומעשרות ויש לו תרומה ביד והתרומה הזאת נפלה לחולין. מה עושים עכשיו? עכשיו, אם יש לנו אחד ומאה, אז התרומה בטלה, אין בעיה. אבל מה קורה אם אין לי אחד ומאה? אין לי פתרון. אין לי פתרון. התרומה התערבה בחולין. יש לנו פתרון אחד. מהו הפתרון? אתה הולך לחכם. אתה אומר לו, אמנם קיבלתי מי שברך אבותינו. כן? אבל בסוף זה לא מי שברך, זה יצא לי לא טוב. כי עכשיו אני מפסיד את כל, את כל הפירות. אני מתחרט. אני מתחרט על ההפרשה. מה הדין? אפשר להתחרט על ההפרשה. אני מזכיר שנחלקו בזה... התז, כן, והשח בהלכות חלה. איך מתחרטים? האם אני מתחרט מסיבה חיצונית, או דווקא בגלל שזה התערב ומה שנקרא נתקלתי, כן? אז לפי התז, אני צריך סיבה אחרת, לא עצם זה שנתקלתי, אבל לפי השח ולפי ההלכה, גם אם רק... קרתה לי תקלה, זה מספיק כדי להתחרט על הפרשת התרומות ומעשרות. מה שנחלקו הראשונים סביב הסוגיה בנדרים, זה מה קורה כשבעצם התרומה כבר הגיעה ליד הכהן. כן, אומר הרבי, הראש אומר, שמהרגע, כל מה שאנחנו אומרים שאפשר להתחרט על התרומה, זה כל עוד שהתרומה לא הגיעה ליד הכהן, ועדיין היא ברשות הישראל, כן? ואז הוא יכול להתחרט. אבל מהרגע שהגיעה ליד הכהן, אי אפשר להתחרט, כך הבין הראש מהסוגיה. אבל רבי אליעזר ממץ, הבין שזה לא ככה, אלא גם אם התרומה ביד הכהן, אפשר עדיין להתחרט עליה, השולחן ערוך, מה פסק בזה? לא התייחס לשאלה, כן? בכסף משנה הוא נשאר בצריך עיון. כלומר, הוא הביא את שתי הדעות, גם ברמב״ם הוא לא הצליח להכריע מה דעת הרמב״ם בדבר הזה, הוא נשאר בצריך עיון, האם התרומה כבר ביד הכהן. זה לא כל כך מעשי לימינו, כי בלאו הכי התרומה לא מגיעה ליד הכהן, כן? בעזרת השם, במהרה ייבנה בית המקדש, וזה יהיה שנה מעשית, אבל כשיבנה בית המקדש, כבר תהיה לנו הכרעה. סעיף מ"ט. מה? אם הוא מתחרט וזה אצל הכהן. לפי רבי אליעזר ממץ. כן, כמובן, נצטרך להודיע לו ולטפל בדבר הזה. אם הוא לא הודיע לו באחר, אתה מחשיב אותו. בסדר, נכין, הם צריכים לטפל בדבר הזה, אבל השאלה העקרונית היא בעצם, האם אמרו חכמים שמהרגע שזה כבר ברשותו של הכהן, מה שנקרא, הסתיים התהליך. זה כבר לא שאלה של נדרים, הכסף כבר... עבר ברשות, נכון, עבר רשות. זהו, סעיף ממתת. האומר של מעלת תרומה ושל מתה חולין, או בהפך. כלומר, הוא מחליט, אני רוצה שהפירות למעלה יהיה תרומה, אין שום בעיה, הוא יכול להחליט ולסדר את הדברים, איך שנוח לו, הכל בסדר. מה אתה מאמין של הסעיף? לא, אמרנו קצת תרומה, זה לא... כן, זהו, כי הנקודה היא, שאל תחשוב שמה שכתוב לפעמים במשניות, פירותיו בצד דרום, בדרך כלל אנחנו מפרישים את התרומה בצד צפון והמעשר שני בצד דרום. אל תחשוב שיש בזה עניונים קבליים, כן? יכול להיות, אבל זה לא משנה. מבחינת ההלכה זה לא מעכב. אפשר גם שהתרומה תהיה בצפון, בדרום, והתרומה, והמעשר שני, אני במזרח.
כן? זה לא מעכב. כנראה זה עיקר העניין, כי תמיד יש נטייה לתפוס שאם כתוב משהו, יש בזה איזה עניין ככה, אז התשובה היא לא. זהו. סעיף נון. התורם את הגורן צריך שיכוון את ליבו שתהיה תרומה על הקרי, ועל מה שבקוטעין, ועל מה שבצדדין, ועל מה שבתוך התבן. התורם את היקב צריך שכוון את ליבו לתרום על מה שבחרצנים ועל מה שבזגין. התורם את הבור של שמן צריך שכוון את ליבו על מה שבגפת. ואם לא נתכוון, אלא תרם סתם, נפטר הכל. שתנאי בדין הוא שתרומתו על הכל. הדברים האלה מפורשים בתוספתא. ובעצם תהליך הייצור כולל כל מיני דברים. יש כל מיני דברים שבעצם לאו דווקא האדם חושב עליהם. אבל אם היינו שואלים אותו, הוא ודאי אומר, כן, כן, זה, אני גם צריך לתקן את זה. אז מה הדין בזה? אנחנו אומרים, לך תחילה, יחשוב. ואם הוא לא חשב, אז יש הזה תנאי בית, תנאי בית דין. עכשיו, תדעו לכם, הדין הזה הוא חשוב מאוד גם כן לעניין חלה. מקמחים. אנחנו לגבי מקמחין, אבל אני הזכרתי את הדין הזה, כן? הזכרנו את הדין הזה לגבי הדין של הבלוע בכלים. הבלוע בכלים. אם בן אדם, למשל, הוא הפריש כמו במצות, הוא הפריש את החלה, מתי? אחרי שזה נאפה. ולכאורה, כשזה נאפה בתנור, הייתה בליה בתנור. קנה, ואז שאלנו, רגע, את צריך לכוון על הפרשת הבלוע. אמר רבי שלמה זלמן אוירבך, זה תנאי בדין, זה כלול, זה אוטומט. כמו שמופיע אוטומט אצל המעשר, זה גם אוטומט. אתם זוכרים את הראיה שלו? הראיה שלו ברורה? כתוב, אם הוא לא יפריש בבצק, יפריש ב לחם, והוא לא כתב שמה שיש בעיה עם הכלים. מה שמה? אתה מפריש בלחם וזהו. מה עם הבליה בכלים? זה אוטומט. אז הוא אמר שם, הנה חינם, מי לך תחילה? תכוון. אם לא כיוונת, לא נורא. הכל בסדר? אז שימו לב, הדין הזה גם כן פה. עכשיו האמת הוא, תשימו לב, שבשולחן ערוך פה לכאורה הוא גם לא דיבר על הבלוע. אבל יש בטח, תמיד יש בלוע. אם אתה משתמש בכלים, בדרך כלל הכלים של היין נשארים ביין הרבה זמן, כן? ואז יש בליעה על ידי מה שנקרא כבישה, כן? למה לא מפרשים על הבלוע? לא מוזכר בשולחן ערוך. אבל בנוסח ההפרשה של הרב שמואל סלנט, שהיה הרב של ירושלים, של הפרושים של הפרושים בירושלים, אז בנוסח ההפרשה שלו על היין כתוב שמה לכוון גם על הבלוע. בסדר? אבל שוב, לכתחילה תכוון על כל מה שצריך לכוון, בדיעבה יד שני בית דין. מה? תנאי בית דין, הכוונה שחכמים מכוונים על הדבר הזה. גם אם אתה לא כיוונת, בעצם כמו שראינו עם האפוטרופוס, שבית הדין בעצם הוא מעציל מסמכויותיו, אז גם בדבר הזה, אתן לך דוגמה. מהרגע שאתה מברך ומפריש, אתה, אתן לך דוגמה הכי חזקה. בא בן אדם ואומר לאישה, כן, הרי את מקודשת לי, כדת משה וישראל. כולם צועקים, מקודשת, מקודשת. יפה מאוד. מה זה כולל לזה, כדת משה וישראל? אתה יודע מה זה כולל? זה לא נגמר. זה לא נגמר. יש לך על זה כמה וכמה סימנים באבן העזר. כסות, עונה, איך אומרים לזה, מאכל, רפואתה, פרקונה, זה, איך אומרים, מיליון חובות. איפה כלול הכל? כדת משה וישראל. רגע, מי זה? הכוונה, אתה אמרת, אני עושה כמו יהודי, נכון? כדת משה וישראל, כמו יהודי. מה זה כמו יהודי? מה מגדיר מי זה יהודי? מי מגדיר? בשביל זה יש חכמים. הם מגדירים מה זה יהודי. אז כשכתוב כדת משה וישראל, יש פה כוכבית קטנה, כתוב, עיין שולחן ערוך אבן העזר, מסימן סמרווה ועד הסוף. כן? אז זה הכוונה. כל דיני הלכות כתובות, שם הכל כתוב. בסדר? זה הכוונה. לכן, בעצם, כשיהודי אומר, ברוך אתה, שמשכין, ישנו מסתיו וציוונו, מי זה ציוונו?
זה התורה שציוותה לנו לשמוע לחכמים. חכמים, הם ציוו אותנו, והם, מה שנקרא, אתה עושה על דעתם. יש אפילו אלה שמברכים, שאומרים לשם ייחוד, כן? אז הם אומרים, על דעת זה, על דעת זה, על דעת זה. האמת, גם אם אתה לא אומר על דעת זה, ואז אתה בעצם, זה כלול כבר, בעצם ה... בעצם הברכה, הברכה זה על שם ייחוד, כן? בברכה כבר כלול, אני עושה על דעת... לא, על דעת רבותינו, כן? על דעת קודשי הבריחו, כן? וחכמיו, כן? זה הכוונה, בסדר? זה הכוונה, התנאי בדין, בסדר? המושג של תנאי בדין, הוא מופיע בכמה מקומות בש"ס, כן? הוא מופיע פה, אבל הוא גם מופיע לגבי קורבנות. יש כל מיני תנאים בדין. עוד דוגמה, למשל, דוגמה מעשית של תנאי בדין. הבן אדם, אומרים לו, יש עכשיו מתנות עניים ביום הפורים. צריך לתת לשני עניים. הוא נתן 200 שקל לקופת העיר, אבל הוא נתן שטר אחד. אי אפשר לחתוך את השטר לשתיים. זה אמור להיות לשני עניים, איך זה עובד? אבל איך זה עובד הברירה? יפה, צודקים, זה ברירה. אבל זה ברירה בתנאי בדין. כלומר, הבדין, האחראים על הצדקה, כשמהרגע שהם אומרים, רבותיי, אפשר לתת דרכנו מתנות עניים, הם אומרים, אנחנו מתנים שכל הכסף נכנס אצלנו, ומהכסף של כל אחד זה מתחלק לפי מספר העניים שהוא צריך, לפי מספר הנפשות שהוא צריך, לפי הכל. תנאי בדין. ואז אתה נותן את ה-200 שקל האלה, והחכמים יודעים לחתוך אותו ל-2, ל-4, ל-6, איך שצריך, כמו שצריך. זה נקרא תנאי בדין. זהו. אז התנאי הזה הוא מופיע לא רק לעניין תרומות ומעשרות, זה מושג כללי. סעיף נון א', התורם כלכלה של תאנים, ונמצאו תאנים בצד הכלכלה. הרי אלו פטורים, מפני שבליבו לתרום על הכל. בחוץ. הוא בעצם, יש, היה לו סל, ובעצם הוא לא שם לב, ליד הסל נפלו 2-3 תאנים. הוא תרם על הסל. מה הדין? תופס. אומרים האחרונים, דע לך, מה שתופס זה דווקא לעניין תרומה, לא לעניין מעשר. שהרי לעניין תרומה אתה תורם כלשהו. אז הכלשהו כולל את הכל. אבל במעשר צריך לתת מעשר מדויק. כן? ובעצם הוא לא נתן את השיעור. לכן, זה לא מועיל לעניין מעשר. אומר, רב שלמה זלמן אוירבך, הערה חשובה. אומר, דע לך פה, לא כתוב מפני תנאי בדין. כתוב מפני שליבו לתרום על הכל. כלומר, אנחנו משערים שבעצם הוא באמת התכוון לתרום על כל זה, והוא בעצם מעלה על ליבו שיכול להיות שנפלו פה ושם, אבל זה פה. כן. נפקא מינה בדבר הזה. הבן אדם, הוא הלך לשדה, כן? ליקט כמה וכמה פירות, שם אותם באוטו. ביקש מהילדים, תביאו לי את הפירות מהאוטו. הילדים הביאו פירות מהאוטו, אבל כדרכם של ילדים, מה הם עשו? השאירו חצי במושב האחורי, כן? ורק הביאו חצי. אבא בא, אוסף את כל המשפחה, ברשות מורה ורבותיי, והשייח קידשנו על הפרשה, תרומות ומעשרות, על הפרשה פדיון מעשר שני והכל. טוב, אחר כך הוא רוצה ללכת לשיעור. ואז הוא נכנס לאוטו, מה הוא רואה? חצי מהפירות. זה תופס או לא תופס? לא תופס. לא תופס. זהו. כתוב פה, שימו לב פה, התורם כלכלה של תאנים ותאנים תאנים בצד הכלכלה. דהיינו, בן אדם משער שתמיד נופלים פה ושם, אבל בעצם הוא לא מעלה על דעתו שפה חצי ובאוטו חצי. לכן, הדין הזה הוא דווקא במה ש... ליד, וכדרכם, תמיד כשאתה מטלטל סל, יכול להיות משהו נופל. הרי כל פעם שאתה ממלא את הסלסלה של הפירות והירקות במטבח, תמיד יש משהו שנופל מהסלסלה העליונה לסלסלה התחתונה, ויה הרצפה, כן? תמיד יש איזה משהו, אבל זה באזור. אז על זה, אם בן אדם תורם על הבצלים שבסלסלה העליונה, גם אם נפל בצל בסלסלה התחתונה, כוונתו על הבצלים שפה. גם אם הוא לא רואה את... כולם, אבל אין כוונתו על הבצלים ששחרו באוטו, כמו שקרה לי אתמול. כן, עכשיו, כן. עוד פעם, מחילה, כן. אם הוא מתכוון לזה, הוא עבריין.
בכל מעשה הוא ידיד. אם הוא מתכוון לזה, הוא עבריין. למה? למה? תגיד לי למה הוא עבריין. הוא מפחיס לו מן המוקף. אם הוא יודע שיש לו פירות באוטו, צריך להביא אותם. כי זה מפחיס שלא מן המוקף. אם הוא לא יודע, אז הוא לא מתכוון. צריך להחליט. בדיעבד, אבל הוא עבריין. צריך לעשות לך תחילה. רגע, מחילה, הוא היה לפניך. כן. אבל לפי דעת, לפי נוסח שלום, הוא באמת אומר שמה שישר מעבר זה תרומה מעלה, ומה שבדיוק מעשר, אז פשוט, אם הוא לקח, הוא לא יודע ממה שצריך. לא, אבל יכול להיות שהוא מסתבך, כי הוא לקח באמת אחוז אחד ועוד משהו, ובעצם זה, האחוז אחד זה רק חצי אחוז. לכן זה מועיל רק לעניין התרומה הגדולה, כי התרומה הגדולה זה כל שהוא על הכל. אבל מהרגע שאתה נכנס לבעיות של תרומות, של מעשר או תרומת מעשר, אם הוא לקח בצמצום, יכול להיות שהוא הוא לא נתן מעשר כמו שצריך. כן. שגם יש לכמות פה, רואים שנתנו דוגמה של דלדלה של תאנים, שזה כמות גדולה, ורשום אחר כך תאנים בצד. בסדר, לכן, זה בדיוק הנקודה, כלומר, בלעדה, כמו שאמרתי, הוא ממלא את הסלסלה, הוא יודע שיכול ליפול פה ושם, אז גם אם לא ראה אותה, בסדר. ליבו נתרום על הכל. זה הכוונה. מה ההבדל בין הסעיף הזה לסעיף הקודם? הסעיף הקודם גם דיבר על מה שבצד הזה. יפה. הסעיף הקודם הוא בעצם אומר שיש תנאי בדין. כלומר, גם אם נשאלת בן אדם, רגע, חשבת על זה, התכוונת לזה, הוא יגיד, האמת היא, לא חשבתי על זה בכלל, לא העליתי את זה על דעתי. זה תנאי בדין. זה תופס, איך אומרים, דעת הבדין בשבילו. פה, כן, אנחנו צריכים לשאול אותו בעצם, רגע, היה לי בכלל על הדבר הזה? חשבת, העלית על דעתך איכשהו לדבר הזה או שלא. לכן שים לב, הלשון פה, מפני שליבו לתרום על הכל. כלומר, אנחנו מבינים שהוא מתכוון לזה. לכן צריך שיהיה איזושהי קרבה. ככה מבין רב שלמה זלמן אוירבך. האמת היא שבספר דרך אמונה, הוא מבין שמפני שליבו לתרום על הכל, זה גם מתנאי בדין. אבל הפשט הלשון, במחילה, זה לא ככה. הפשט הלשון שלפני כן כתוב תנאי בדין, ופה כתוב ליבו. לכן, הפשט לכאורה הוא כמו רבי שלמה זלמן אוירבך. למה צריך שפה יהיה תנאי בדין ופה... יש דברים שאנחנו מבינים, חכמים בעצם, הם מתקנים איפה שהם צופים שיש תקלה, ושאיך אומרים, זה שכיח. אז מתקנים איזו תקנה כללית זה. עכשיו, זה דבר שמבחינתנו סתם בן אדם הוא שם לב, אני לא צריך לתקן על זה. כן? הוא לא צריך לתקן על זה. סעיף נון ב' אין תורמין אלא מן היפה. ונראה לי דאשתא דליבוד אזלא מפני הטומאה, אין להקפיד בכך. ומי הוא במעשר ניתן הלוי ולעני, יש להקפיד. טוב. במשנה, בתרומות פרק ב' משנה ד' כתוב שאין תורמין אלא מן היפה. יפה, נכון. הגמרא ביבמות לומדת את זה מהפסוק. בערימכם את חלבו ממנו. מה זה חלבו? מה זה החלב? החלב זה החלק המשובח. השבח, יפה. השמן, המשובח. לכן, אומרים לנו חכמים, צריך להפריש מן היפה. כן? אם לא יפריש מן היפה, תופס. למה? כתוב, ולא תיסעו עליו חטא בערימכם את חלבו. כלומר, אל תיסעו חטא אם לא תרימו את החלב, משמע, שאם לא הרמת את החלב, עשית חטא, אבל מה? זה תופס. לכן בעצם, למרות שהתורה אומרת לנו שצריכים להפריש מן החלב, מן היפה, היא גם אומרת לנו שאם לא הקשבת והפרשת מן הרע, איך אומרים? בדיל ויעבור. טוב. זה דין, דין עד הגמרא, מפורש. אומר המחבר, היום שהתרומה הולכת לאיבוד, אז לא צריך להפריש מן היפה, והגרא מסכים איתו. פירוש, פירוש. היום לא רגילים לתת את התרומה לכהנים. מדוע? כי הכהנים לא מעוניינים לקבל את התרומה. מי גילה לנו רז זה? נו, אם אני מזל... מה? הקטן
אמר שהיום הכהנים לא רוצים. מהר"ם? מהר"ם? בן חביב, כן, אמרה בן חביב, יפה. הוא גילה לנו רזה, אתם זוכרים לאיזה עניין. ראינו לעניין, לעניין חלה בכלל, כן? לעניין חלה, וזה בעצם עניין תרומות ומעשרות. באופן כללי, הכהנים לא מעוניינים. היות ולמעשה הכהנים לא מעוניינים, אז באמת למעשה התרומה הולכת לאיבוד. מי מסכים עם זה? מרן. כי הרי מרן אומר, היום לא מקפידים על זה. כלומר, הנחת היסוד של מרן זה שלא נותנים את התרומה לכהן. כלומר, כבר בזמן מרן זה היה ברור שלא נותנים את התרומה לכהן. למה? מרן לא הסביר. אבל התשובה היא כי הכהנים לא מעוניינים. טוב, אז אם לא נותנים את התרומה לכהן כי הכהן לא מעוניין, אז אין טעם לתת מינה יפה. כי ברור לנו שמה שהתורה אמרה לתת מינה יפה, למה זה? שהכהן, איך אומרים, יקבל את ההר, בדיוק, אנחנו לא נותנים ללומדי התורה את השאריות, אנחנו נותנים להם את החלב, אנחנו רוצים להיות שותפים בצורה אמיתית, ולכן, אם בלאו הכי הכהן לא ייהנה בזה, אין לנו עניין בדבר הזה לתת לו. הדברים פשוטים וברורים. אז דרך אמונה אומר, לפי זה, אם אנחנו במצב שאנחנו כן נותנים את התרומה לכהן, למשל, כן, התרומת מעשר לפעמים ניתנת לכהן כשמדובר על כמויות, כן? דוגמה המעשית זה שמן תרומה שנותנים אותו לכהנים להדלקת נרות חנוכה, הדלקת שבת וכיוצא בזה. במצב כזה שאתה נותן לכהן, מה הדין? צריך להפריש מן היפה, גם היום. כי הסיבה שלא מפרישים מן היפה זה בגלל שלא נותנים לכהן. אבל אם כן נותנים לכהן, צריך להפריש מן ה... צריך להפריש מן ה... יפה. מה? לא אוכל את זה. כן, אבל זה לא משנה. אם נותנים ומפרישים, צריך להפריש. זה מבחינתו, אם היפה, אז ייתן שמן... ידלק יפה. כן. אבל אני מבין את זה שכדי לתקן כל הפירות, כמו מעשרות, אפשר להפריש את מה שלך לפה. אז אמרנו שזה גם בגלל שזה לא מתאים. נכון, אין הכי נמי. כן, אין הכי נמי. הבעיה שמה זה מצד העיבוד, כן? אבל מצד הלא יפה זה בסדר. כן? עכשיו... נכון. עכשיו, רבותיי, מבחינה מעשית, אפשר להפריש שלא מינה יפה. נכון, כך פסק מרן השולחן ערוך. האם אפשר להפריש מהקליפות? הנה, הלא יפה, בוא ניתן את הקליפות, אם כבר, כן, אם כבר מפרישים, אז בוא נפריש מהקליפות. זה יכול להיות מאוד מציאותי. יש כל מיני מפעלים שמורידים את הקליפה, הקליפה נערמת, אולי בעצם נפריש כל התרומות ומעשרות מהקליפות. מרוויחים את האחוז אחד של התרומת מעשר, כן? האם זה אפשרי? אז הדבר הזה, נדון בדיוק בדבר הזה. כמובן אנחנו צריכים לדון פה משני דרכים. דבר אחד, האם באמת הקליפות חייבים בתרומות ומעשרות? ואחר כך, האם מותר להפריש מן הרע על היפה? אז להפריש מן הרע על היפה כבר הבנו שאפשר. אבל השאלה שנשארת זה מה? האם הקליפות חייבות בתרומות ומעשרות? מעשרות. עכשיו, ברור לנו שיש קליפות שהן ודאי חייבות בתרומות ומעשרות. למשל, הקליפה של העגבנייה ודאי חייבת בתרומות ומעשרות. הרי כולם אוכלים אותה, כן? יכול להיות גם, נכון, גם תפוח אדמה, הרבה אנשים אוכלים את הקליפה של התפוח אדמה. השאלה היא על קליפת התפוז. זאת השאלה. קליפת התפוז. אפשר להכין ממנה ריבה. האם בגלל זה זה נחשב למאכל, ואז ממילא אפשר להפריש, כן, בלמשל, מפעל לייצור מיצים, כן, את התרומות ומעשרות מהקליפות. השאלה הזאת נחלקו בה החזון איש והרב קוק. הם נחלקו בה לעניין שביעית, וזה אותה מחלוקת לעניין תרומות ומעשרות. האם יש בקליפות קדושת שביעית, ובעצם כי הן נחשבות כפרי, ו...
לעניין תרומות ומעשרות, האם אפשר להפריש. הרב קוק טען, זה פרי. זה קדוש בקדושת שביעית, ואפשר להפריש מזה תרומות ומעשרות. הראיה שזה פרי, כי אנשים אוכלים את זה. אמנם לא כולם אוכלים את זה, זה בסדר גמור, אבל מספיק, הרבה אנשים אוכלים את זה, עושים מזה ריבה, זה בסדר גמור, זה נחשב... זה נחשב מאכל, אין שום בעיה. מה? האמת היא שהרב קוק טוען בזמנו שהרבה מאוד אנשים עושים את זה. זה היה, זה לא פשוט, כי השאלה איך אני מודד את הרוב גם כן. צריך לדעת שרוב, נגיד, הדרים, רוב התפוזים, הם בכלל לא מגיעים לאכילה, הם מגיעים באמת לתעשיית המיצים, ובתעשיית המיצים יש הרבה שמשתמשים גם ב... גם בקליפה, כן? אז איך סופרים את הרוב ואיך בודקים את הרוב, זו שאלה קצת סבוכה. אבל בוא נגיד שוודאי שצריך שיהיה כמות מאוד משמעותית. אבל החזון איש הוא חולק מכיוון אחר. החזון איש, הוא אומר, תשמע, גם אם מישהו אוכל את הקליפה, ואני מודע שיש אנשים אוכלים, אבל אוכלים את זה רק על ידי בישול. כלומר, רק על ידי שינוי. עכשיו, יש בזה שני גריעותות. מיעוט אנשים אוכלים את זה, וגם אלה שאוכלים זה על ידי איזשהו שינוי. אני לא מתייחס לזה כאל מאכל. אם רוב האנשים היו אוכלים את זה, גם אם זה היה על ידי בישול, היה בסדר. רוב האנשים אוכלים תפוח אדמה, ותפוח אדמה זה רק על ידי... בישול. אבל זה בסדר, רוב האנשים אוכלים את זה ככה. אז זה נחשב, זה נחשב דרך אכילה, זה דרך מאכל, הכל. אבל זה גם מיעוט האנשים, וגם המיעוט הזה זה רק על ידי בישול, זה לא נחשב דבר מאכל. למעשה, הרבה פוסקים הסכימו עם הרב קוק. הרב צבי פסח פרנק, הציץ אליעזר ועוד, הם פסקו למעשה בזה כמו הרב קוק שה... קליפות נחשבות כראויות למאכל, והם חלק מהפרי, וממילא פוסק הציץ אליעזר, שאפשר להפריש גם הרב צבי פסח פרנק בהר צבי, שניהם פוסקים שאפשר להפריש מהקליפות על הפרי, לא רק בפירות שוודאי הקליפה נאכלת, אלא גם בפירות שהקליפה, כמו התפוזים, עוברת עוד איזשהו... עוד איזשהו תהליך. אז זה נפקא מינה אחת. עכשיו, מוסיף השולחן ערוך, כל מה שדיברנו זה לגבי מה? תרומה ותרומת מעשר, שהם הולכים לאיבוד. אבל לגבי מעשר... במעשר, ודאי, זה הולך ללוי או לעני. אז זה ודאי שאתה צריך להפריש מינה... מינה מובחר. טוב, בהנחת יסוד שאנחנו מדברים על חקלאים צדיקים, או על בעלי בתים צדיקים, שוודאי ייתנו את המעשר ללוי ולעני, נשאלת השאלה הבאה. מה נחשב מובחר? כידוע, היום בשוק וגם בבית, כן, יש פרי שהוא סוג א', סוג ב', סוג ג', סוג... ד' בשווקים המקומיים בדרך כלל הסוג זה או ג' או ד' הסוג א' הולך לייצוא, כן? והסוג ב' לחנויות היוקרה, כן? כן? וזהו. ומה שנקרא בסופרים וזה, זה סוג ג' וד'. גם הסוג ג' וד' הוא לא כזה, כן? הוא יפה. הוא לא נוראי, כן? האם אפשר בעצם להפריש מהסוג ב' על הסוג א'? האם זה נחשב מפריש מן הרע על ה... יפה? הרי סך הכל מיינתי אותם. אמרתי, זה ממש, זה א', זה ב'. אז זה נקרא מהרע על היפה? בעצם אני צריך להפריש את המעשר אני מהאיכות ייצור? תחשבו על זה, אומרים לו, אתה צריך לתת 10% ללוי, גם 10% לעני, אבל תדע לך, מהאיכות יצאו. הוא אומר, תשמע, מה השארת לי? השארת לי את הגימל דלת. הרי כמה לא יש לו, כן? טוב, אז התשובה היא כזאת. בגיליון אמונת איתך, הם טוענים, ובצדק, אומרים בפשטות, גם הסוג ב' הוא נחשב
הוא לא, הסוג ב' הוא נחשב סוג ב', הוא נחשב סוג א', הוא נחשב יפה. כלומר, כשאמרנו מן הרע ליפה, התכוונו הרע. זה יפה ויפה יותר. זה לא רע. זה, כלומר, כשאמרנו מהרע ליפה, הכוונה, ההוא שבני אדם אומרים, זה לא זה. אבל, בסדר, דבר שמשווק, דבר שמשווק הוא לא רע. הרי יש דברים שלא משווקים אותם באמת כי הם רעים. כלומר, מה שהוא לא ראוי לשיווק, זה רע. מה שראוי לשיווק, זה יפה. עכשיו, ראוי לשיווק, יש יפה ויש יפה יותר, כן? הרע זה מה שלא ראוי לשיווק. יפה. זה הערה אחת. הערה שנייה, לפעמים יש רע ויפה. אבל זה לא רע ויפה, אבל זה רע ויפה הלכתי. איפה יש לנו רע ויפה הלכתי? תחשבו על משהו חשוב מאוד. לולב לא, לולב לא אוכלים, אבל אתרוג. עכשיו תדעו לכם, באתרוג חייבים לתת מעשר עני. כדת וכדין. למה? באתרוג כתוב שצריכים שיהיה לכם, בלי גזל. אז באתרוג אתה חייב לתת מעשר ללוי כמו שצריך. אם אתה עושה תרגילים עכשיו של החזון איש, יגידו לך אולי זה גזל. ואם זה גזל, לא עשית ידי חובת מצוות אתרוג. אז פה כולם נותנים את המעשר ראשון ואת המעשר אני. כי לא רוצים להסתבך שלא תצא באתרוג ידי מצוות אתרוג. עכשיו, אבל נשאלת השאלה, רגע, מה אני נותן? את היהלומים אני נותן? כל היהלומים, אלה של 300 שקל, זה יפה, לא? נותנים לתת מהיפה, לא מהרע. לא, פה אתה יכול לתת מאלה שבמחולה, שאתה שולח לשוק. אתה שולח לשוק. הם יפים מאוד, זה פירות יפים. זה שלא קשרים לברכה, זה לא אומר שזה לא פרי יפה. זה פרי יפה. כשאנחנו מדברים על רע ויפה, אנחנו מדברים רע ויפה למה? לאכילה. אני זוכר פעם אחת בתור ילד, זה היה טראומטי. אמא שלי אמרה לי, לך תקנה לי תפוזים. חזרתי אחרי שעה וחצי. אמא שלי שאלה, איפה היית? אמרתי, בדקתי את התפוזים. מה עשיתי? הייתי ילד. כל תפוז בדקתי שלא יהיה שום דבר. כמו אתרוגים. כן, לקח לי שעה וחצי. חזרתי עם חמישה תפוזים. חשבתי, אני אקבל צלש. אומרים, מה הדקת אותנו? מה קרה? כן, אז באמת, לאכילה, לא צריך לקנות תפוזים כמו שאתה קונה אתרוגים. כן, אתה קונה תפוזים, גם אם יש קנימות, גם אם זה שחור, לבן, כל הפסולים שבאתרוג. מהרגע שהקליפה עבה ויפה, ואתה רואה שהפרי הוא קשה, זה... זה תפוז טוב, כן? זה אפילו תפוז, גם התפוז א' א' איכות יצוא, לא תמיד הוא יהיה קשר לברכה, כן? לא, האתרוג קשר לברכה, זה משהו אחר. אפשר להפריש את המעשר עני גם מהאתרוגים שבעצם הם פסולים לברכה, אבל הם רואים מאוד מאוד לאכילה. כן. חוזר למשל הקליפות, כל היתר של הרפוק זה רק... קליפות שחלק אוכלים, בננה... כן, לא, ודאי שבבננה, ודאי, מה שאמרנו בקליפות, זה בקליפות שהם, שאפשר להגדיר אותם כמאכל. כמאכל לבני אדם. מאכל לבני אדם. כן. כן, כן, מאכל לבני אדם. כן, ודאי, ודאי, ודאי. לא קליפות אגוזים יש כאלה. לא, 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 ברור. הדיון נעצר בתפוזים, כן? כאילו, יותר גרוע מתפוזים, אין דיון, כן? זהו. עד כאן סעיף נון ב', סעיף נון ג', אין תורמין ממין על שאינו מינו, ואם תרם, אין תרומתו תרומה. אז מי יפה על הרע מהדין אם תרם? תרומה. סליחה, מכילה, אני חוזר לסעיף נון ב'. סעיף נון ב' הוא אחד מהסעיפים שכתוב בו מהדין שהולך לאיבוד, שהשתנה. תזכירו לי את הדברים האחרים. מה, מה? הכמות, בגלל שצריך לאיבוד, לא מפרישים אחד מ-50. לא צריכים את השמור, כן? כי זה הולך לאיבוד. הסומה יכול להפריש, כי אני לא צריך להפריש מהיפה. וגם מהיפה. הסומה זה היפה, זה אותו דבר בעצם, כן? אבל זה הסעיף הרביעי. והמוקף לפי שארית ישראל. אמת. אמת, המוקף לפי שארית ישראל, וגם נודע לי עכשיו, תוך כדי הלימוד בדברים אחרים, שגם הרב שאול ישראלי כתב שבמוקף אפשר להקל. בגלל הדין הזה של ה...
של הולך לאיבוד. טוב, סעיף נון גימל. אז ככה עשינו חזרה, תסדרו את זה בראש. אין תורמין ממין על שאינו מינו, ואם תרם אין תרומתו תרומה, אז הקישוט והמלפפון מין אחד, זה לא הקישוט שלנו וזה לא המלפפון שלנו. כל מין חיטין, כן, הקישוט שלנו, מה שנקרא קישוט פה, זה ממשפחת האבטיחים, וגם המלפפון זה משפחת האבטיחים. הקישוט שלנו הוא קישוט אמריקאי, התגלה אחרי גילוי אמריקה, זה בכלל לא פרי ארצי ישראלי. הקישוט שמדובר פה והמלפפון זה ממשפחת המלונים. בסדר? כולם זה דורים. מה? כולם שייכים למשפחת הדורים. זה, לא יודע באיזה, מלונסה בצרפתית, זה המשפחה, כן? מלונסה. מילונים, משפחת המילונים. טוב. זה לא הנושא, אבל מי שמתעניין בזה יכול להסתכל, יש ספר שנקרא, של פליקס, שנקרא החי והצומח במשנה, אז על המשנות בקלעיים הוא כל מין ומין לזהות אותו וכו'. לא כל כך עקרוני לנו. כל מין תהנים גוגרות ולה מין אחד. תורם מזה על זה. כל שהוא קלעיים בחברו, לא יתרום מזה על זה. בסדר? אז הכלל הוא בעצם, אם זה קלעיים, לא תורמים מזה על זה. אם זה לא קלעיים, תורמים מזה על זה. מאיפה לומדים את זה? כתוב, כדגן מן הגורם, כתבועה מן היקב. אם כן, אתה צריך להפריש כמלא מן יעקב, כן. אתה צריך להפריש מהדגן על הדגן, מהמלאה על המלאה. אתה לא יכול להגיד, תראה, אני אפריש כמה ענבים על החיטים, לפי המחירים אני אסדר. לא, צריך להפריש ממין על מינו. עכשיו רבותיי, הערה חשובה. מה נקרא אותו מין? מה נקרא אותו מין? אז כתוב לכאורה, כתוב פה לפי מה שקורה בקיליים. אנחנו לא ניכנס לזה כי זה נושא רחב, מעניין, מרתק מאוד, אבל זה באמת נושא של קיליים. אני רק אגיד ככה, בהלכות קיליים נחלקו הפוסקים. מה נקרא אותו מין? האם המין הבוטני, דהיינו, אלה שיכולים להתרבות אחד עם השני, שזה הגדרה הבוטנית. הגדרה הבוטנית של אותו מין, הכוונה אלה שיכולים להתרבות אחד עם השני. אם אתה לא יכול לעשות ריבוי של שני הדברים האלה, הם לא מאותו העם, הם לא אותו המין. זה הגדרה, בכללית, זה הגדרה הבוטנית. הגדרה, ונחלקו הפוסקים, האם זאת הגדרה, האם גם לכליים זאת הגדרה הבוטנית, או שלכליים מהגדרה אחרת. מה ירושלמי עולה שההגדרה היא קצת שונה, וההגדרה היא יותר הדמיון החיצוני של המין. כלומר, זה נראה אותו פרי, זה נראה אותה מעלים, העץ דומה, יש קרבה בטעם, זה נקרא אותו המין. וייתכן שיש דמיון כזה, אבל מבחינת הפרי הבוטני, זה לא אותו המין. נחלקו בזה הפוסקים, כן? נחלקו בזה הפוסקים. בגדול, הרב שלמה משה אמר, הראשון לציון, הוא נוקט שהפרי, הגדרת הפרי, זה הגדרה הבוטנית, כן? החזון איש והרב קוק הלכו לפי ההגדרה של מראית העם, מראית העין, כן? מה לעניין תרומות ומעשרות? לכאורה אותה מחלוקת, אבל יש אומרים שלא. יש אומרים שלעניין תרומות ומעשרות, הצפנת פענח ככה נוקט, הרוגות שובר, שלעניין תרומות ומעשרות כולם מסכימים שזה המין הבוטני. דווקא לעניין כלאיים, כל הנושא של כלאיים זה לא לראות בעיניים תערובת. אז מהרגע שהדברים נראים דומים, זה נחשב אותו מין לעניין כליים. אבל לעניין תרומות ומעשרות, התורה אמרה, תפריש מכל מין על מינו. גם אם הם נראים דומים, אם זה לא באמת מין לכל דבר ועניין, אולי אי אפשר להפריש מזה על זה. נפקא מינה. אפשר להפריש ודאי מעגבניות על עגבניות שרי. זה ודאי אותו מין, כי זה אותו מין גם מבחינה בוטנית, גם מבחינת המראה. זה פשוט גדול וקטן. כמובן אפשר להפריש מפלפל ירוק על פלפל אדום, כן? כי כתוב במשנה שאפשר להפריש מהתאנים הלבנות על התאנים השחורות, כן? אפשר להפריש מקברנה סוביניון על מרלו. זה ענבים וזה ענבים. נכון שזה זנים שונים, אבל זה ודאי אותו מין של ענבים. כל התאנים מין אחד.
כל הענבים מין אחד. לכן אין בעיה להפריש, כן, מיין אחד על יין שני. מעגבניות סוג א', מעגבניות... ואם יש צבעים שונים לענבים? יש ענבים שחורים, ענבים... זאת, לכן אמרתי, הצבעים זה לא משנה. כתוב, כל מיד... התאנים, בשביל זה אני נותן דוגמאות כדי להבין. פלפל אדום וירוק זה אותו מין. תפוז אדום, תפוז... מה? תפוז אדום, תפוז זה, זה, זה... עכשיו, מה? אם יש אכלאות ובגלל זה הגעת לזה, פה הסתבכת. למשל, אם יש, עשו איזה שיעור... אז זהו, אז בדברים האלה, שעשו כל מיני הכלאות, פה אתה תיכנס למחלוקת שראינו לפני כן. כי בעצם יכול להיות דמיון רב מבחינת הצורה של הפרי, אבל אם אני שואל מבחינה בוטנית, זה אותו מין או לא אותו מין, אחרי שהיו הכלאות, זה כבר לא אותו המין. ואז יהיה לנו שאלה של מין על שאינו, על מין על שאינו מינו. בסדר? אבל מה שנקרא... בכללי, אם זה גדול וקטן, או צבע, זה נחשב אותו המין. מה זה החלאות? החלאה? זה עושים קילאים. החלאה, עושים, אבל אני מדבר על החלאה גנטית, כן? כלומר, לוקחים קרומוזומים של צמח אחד, קרומוזומים של צמח אחר, עושים הפריה מלאכותית, מה שנקרא. סעיף נון דלת. אין תורמים מדבר שנגמרה מלאכתו על דבר שלא נגמרה מלאכתו. ולא מדבר שלא נגמרה מלאכתו על דבר שנגמרה מלאכתו. ואם תרם תרומתו, תרומה. ואם תרם תרומתו, תרומה. לא, אני, אתם לא שבויי, אני לא רוצה שתרגישו שאני תופס אתכם. אז טוב, אנחנו נעצור. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.